תפילת אורפאוס. מוות ועוד מוות, חול ועוד חול. עמדנו בכיכר רעבים להיות, וכמו צל הרים, כיסינו את העיר בתמונות השינה בהקיץ. הייתה או לא הייתה? זר לגופי, יכול ולא יכול, ניסיתי את האוויר. כמה שנים עוד נלך בחולות המתים האלה? ההר נשקף כמו חזון או תעתוע, חולות נוסעים תחתינו כמו זיכרון בלי התחלה. וכל מקום הוא כל מקום. מאין באנו? האם הדרך עולה או יורדת? האם את שם, מאחורי מבטי? האם מבטי לפני עוד? לבד חצינו את הביצות הגדולות על פני התבועים הנמסים לאיתם. שנים היינו בני על מוות. בעליית הגג באמסטרדם ראינו צער נורא בחלון. כמה נלך עוד בין מוות למוות, חול וחול. היסטוריה חדשה תן לנו, מוות חדש תן לנו, את חיי היום תן לנו, היום.